להגיד לכם, תשאירו את האינטרסים שלכם קרוב לחזה. כי אם אתה סוחר באינטרסים שלך ואתה גורם לצד השני להבין למה אתה מתעקש על משהו, אז יכול לגרום לו לעבור את המעלו לכן. כי את אומרת, שמה, אני לא יכול במציאות הזאת, מה שאתה אומר לי זה לסגור את הבסטה. למה? ואז הוא שואל לך, למה אתה אומר את זה? אתה לא רוצה להגיד לו, כי אתה לא רוצה להראות לו, להראות לו את המרחב, נגיד, רווח טיפולי שלך. אוקיי? למה? אולי כדאי. האם המצאה של אינטרס שהוא לא באמת אינטרס, ולסתם זה פוליטיקה בעצם? אתה שואל אותי אם לשקר. ואם שואל אותי אם לשקר במסעות, זה מה שאתה שואל. לא אם לשקר, אם לעצב את המציאות בצורה שהיא טובית. זה הכל משתנה, בן אדם, שוב. זאת שאלה טובה, אבל אני לא אדם לשאול. בן אדם שוקרן, אני שוקר במסעות מתן. אני באמת, זה כבר שאלה של סולם ערכי, וזו שאלה של כל אחד לוקח את מה שהביאו לו, אורב, מה הביא לו חינוכו, מה הביא לו בצורה העולם? בוא לסדר את המציאות בצורה שאתה רוצה אותה, לא חייב שקר בשביל זה. זה לא לשקר לגבי משהו. זה דו-אמבלש. אז זה עמדה. אז זה עמדה. כן. בסדר? זה לא אינטרס, כי אתה מציג את זה. אה, הבנתי אותך. אוקיי? בסדר? עמדה זה מה שאני אומר שאני רוצה, אינטרס זה למה אני רוצה את זה. עמדה זה לשקר. אני רוצה להסביר לכם כמה זה חשוב. אוקיי? למה זה חשוב? אני רוצה למכור את העת הזאת ב-7 שקלים. אם אני רוצה למכור את העת הזאת ב-7 שקלים, כי אני רוצה להרוויח 5, זה עולה לי 2 לייצר, ואני רוצה להרוויח 5, אז זה לוקח את המסע ומתן לכיוון אחד. עם נושאים מסוימים, עם טיעונים מסוימים, זה לוקח אותי לכיוון כביש 1 לכיוון ירושלים. אוקיי? אבל אם אני רוצה את העת הזאת למכור ב-7 שקלים, כי אני רוצה להיפטר ממלאי, עכשיו, מה קורה? אנחנו בתרבות שלנו לא שואלים. לא שואלים. אנחנו מניחים שאנחנו יודעים, ונסה, למה הוא רוצה, מה? לא, באמת כך שואלים, ושוב, כאילו, איך זה 800 שקל? זה לא באמת שאלה. אז זה, נכון. זאת לא באמת שאלה. הרי, שמה אתה אומר לי פה, אתה מבקר את המחיר. יש לך סאבטקסט, אוקיי? זאת שאלות אותנטיות, זה הכוח הכי גדול במסע ומתן. אני עושה את זה, איזה לפני, ב-2011, הצבתי ברושורים. להכשרות שלי. אחר אמרתי לה, אוריה, יופי של עבודה, כמה אני חייבת לך? הוא אומר לי, ונסה, שלחתי לך מחירון 2011, את לקוחה ותיקה, קחי על המחירון הזה 20% הנחה. אז מה עשיתי? הייתי מבסוטה, הייתי מבסוטה, תביא לך. למה? שאלת למה? לא התכוונתי בכלל לשאול אותו, זה יצא ממני טבעי, אמרתי לו, למה 20? הוא אומר, תודה, את מתחיל 30. לגבי משקיע, אומר לך, זה השווי ערך, יש אותו למה? בוא תסביר לי למה, כי אני רואה את זה אחרת. אז מעולה. זה תשובה לכל דבר. אתם יודעים מה יקרה? קודם כל, כשאתם שואלים שאלות, מה אתם מחייבים את הצד השני לעשות? להגיד, לחשוב. לפני שהוא עונה, לחשוב. צריך לחשוב. עכשיו, כשהוא נמצא בעמדה, ואתה שואל אותו שאלה, פתאום הוא צריך עכשיו תוגע כדעת. ולמה היא גם, היא חשיבה מאוד קצרה, והיא דורשת תמיד. מערכת ארוכה של חשובים. ואני אגיד לכם יותר מזה, אני גם אגיד לך יותר מזה, תגוון. זאת אומרת, למה, למה, על מה אתה מתבסס, מדוע, כיצד, what if questions. ואם אני אעשה ככה, אם תוכל לעשות ככה, אוקיי, שזה קצת כמו yes no questions, אני צריך להיזהר עם זה, זה תלוי כבר בדינמיקה, אם היחסים טובים, אז בסדר, אוקיי? הכלי של שאלת השאלות הוא כלי נהדר, זאת אומנות לשמה חשוב לי לומר, וזה דבר שמאוד מאוד קשה לעשות. מאוד קשה לעשות. למה? מה, אני אספיק איתכם? אני אראה לכם? אני לא אספיק איתכם. למה? כמה זמן יש לכם? בואו נעשה... אני אסיים לדבר איתכם על טיפולוגיות אישיות במסע ומתן. אוקיי, כי זה ממש חשוב. ואז אנחנו... ואני כמובן אשמח בסוף, גם במה שנתתי לכם בפולדרים, יש את המייל שלי, אוקיי? אני מזמינה אתכם ליצור איתי קשר ו-to put my money where my mouth is, מה שנקרא. בסדר? זה לא 70,000 רגל, זה דברים שאני עושה על בסיס יומיומי, אוקיי? אז בואו נעשה סקירה של טיפולוגיות אישיות במסע ומתן, נדע לכם קצת טיפים על איך להתנהל עם כל אחד מהטיפולוגיות הללו. כשחשוב לי להזכיר, זה הקרחון שלי, נכון? טיפולוגיות אישיות יושבות כאן. מה זה אומר? תת מודע? זה כן. זה אומר שזה המשקפיים. הרי כולכם יודעים שאנחנו לא זוכרים את כל המידע, נכון? זאת אומרת, גם פה מהפגישה, תראו לעצמכם שבוע הבא, תעיר, תשאל על מה ונסה דיברה, כל אחד יגיד משהו אחר. את רוב החיים לא זוכרים. בדיוק, את רוב החיים אנחנו לא זוכרים. מה מכריע, מה סטיקס אין ומה בורח? מישהו שאל את עצמו? הטיפולוגיה. אוקיי? זה למעשה המשקפיים, זה המסננת דרכם אתם רואים את החיים. איפה הוא איתו ביו. אוקיי? זה אפילו לא פוינט אוף ביו, זה המסננת מה נשאר לך
ומה נעלם לך, וגם נעלם לא ישוב. אוקיי? אבל נעלם לא ישוב, אבל עדיין משפיע. זה תלוי, אם עד כמה, אם עד כמה, זהו, בדיוק, אני לא יודעת, זה כבר עניין של פסיכולוגיה, עד כמה משפיע התת מודע על המודע שלך, אני לא יודעת, זה דרך אגב אינטואיציה קצת אולי, אוקיי, זה קצת אינטואיציה, אני אוהבת את הדיאלוג הזה, אוקיי, בסדר, אז טיפולוגיות אישיות במסע ומתן, יש 4, אני מעודדת אתכם לאתר לי אחת נוספת, כי זה יכול להיות פיתוח נהדר, אוקיי, ואני הולכת להציג אותם, בסדר שכיחותן בתרבות שלנו, בתרבות הישראלית, אוקיי? הטיפולוגיה הראשונה, השכיחה ביותר בתרבות שלנו, ואם אתם לא מכירים את הצד השני, אני ממליצה לכם להניח בצורה בזהירות שזאת הטיפולוגיה, זה החשדן. פחד לצאת פרייר זה... הפחד לצאת פרייר זה לא פחד, זה לא חשדנות. הפחד לצאת פרייר זה בא במקום של כוח, אני לא רוצה לצאת פרייר. אוקיי, נו, אני על אופוזיציה. אוקיי, אז חשדנות מפחד. חשדנות מפחד מגיע. איך מגיע חשד? רוצה לעשות לי. בוא נדבר על מה. מה היית תסביר מה זה חשד? את המלכודות. את הפיטפולס. מה הוא מחפש? איפה דופקים? איפה דופקים? זאת אומרת שכבר בטוח יש, השאלה היא איפה. אותיות קטנות. אוקיי? זה. עכשיו חשוב לי שתבינו. זה משהו חזק, זה מנהל אותנו, אוקיי? איפה האותיות הקטנות? טיפולוגיה חשדנית זו טיפולוגיה שלא משנה מה תעשו, לא תצטרכו לשכנע אותו. להגיד לו, תסמוך עליי, יהיה בסדר, זה המידע, תאמין לי, למה תגידו לחשדן תאמין לי, אוקיי? אני חושב שבכולם יש סוגי אישיות שונים, זה תמהיל, בכולם יש חשדן ויש אופטימי וכולי. נכון, השאלה היא מה הדומיננטי. אני אציג את כל הארבע ואז אני אעשה לך את הדיון האקולייזר, אני קוראת לו. בסדר? עוד שנייה אני אגיד לך איך גם כן אתה יכול ללמוד מה הטיפולוגיה המשנית, השנייה, ואני מסכימה איתך, אוקיי? אבל עדיין זה כלי שמקטין לך אי ודאות בנוגע לתגובות הצד השני. גם החשדן יכול להפתיע אותי, בסדר? חשוב לי שתבינו, זה מבחינתי האומנות הגדולה. כי once קרה משהו שלא ציפיתי, אז איך אני עושה תיקון? לא, הוא גם יכול במהלך המסע ומתן או אחרי החתימה וזה, להפוך לחשדן באיזושהי צורה בגלל שאני זורם. תזכרו, הוא לא הופך לי. זה לא התנהגותי. זה משהו שהוא נטוע כי... זה לא התנהגותי, אוקיי? זה לא התנהגותי. זה ארצוני? זה ארצוני, אני אגיד לך יותר מזה, גם אם תגיד לו, בוא נה, למה אתה לא מאמין לי? אני מאמין לכולם, אני לא מדבר. זאת אומרת, זה גם... גם פונקציה של רמת המודעות שלך לעצמך, אם אתה בכלל רואה את זה, יש אנשים פה שאני יכולה להגיד לך שלא רואים בכלל מה הטיפולוגיה, אני אגיד להם מה הטיפולוגיה שלהם, אתם לא יקבלו את זה. למעשה רוב האנשים מסתכלים על עצמם כממוצעים בחברה, לא מסתכלים על עצמם כשונים. כיותר טובים בממוצע. אם זה יותר טובים, אם זה יותר טובים או יותר או פחות טובים, זה כבר פונקציה של ביטחון עצמי שלהם. בסדר? אבל אנשים לא רואים את עצמם כממוצעים. תמיד תשאל אותו מה אתה נוהג יותר טוב או פחות טוב מהממוצע, כולם נוהגים יותר טוב מהממוצע. מרתק. אוקיי? כן. זה לא בגלל שהם ישראלים. חשדן או אקסטרה, זה או אקסטרה. חשדן. לא משנה מה, הוא לא יאמין לי. אז איך אני משכנעת אותו? איך אני נוגע בליבו? איך אני פותחת אותו לשינוי התנהגותי? אני אעשה את המגרש שלו, הוא אומר, בוא תבדוק אותי. בוא תבדוק. לא? בוא תנסה, יאללה. או, בדיוק, אלו שני המקרים. לך תבדוק. זה לא בוא תבדוק אותי, כי הסאבטקסט שלך זה שזה לא בסדר. בסדר? חשוב לי שתדע, סורי, ש... שמת כדור אצלו במילה. כן, אבל חשוב לי שתדע ש... ולא רק שאתה תדע, אלא שכולם ידעו, שעיקר המסר שעובר הוא לא בטקסט. כל המסר בסאבטקסט. אז אני אגיד לך בדיוק, זה תלוי איזה מחקר קוראים, אבל בין 9-13% מהמסר שאתם מעבירים, הוא הטקסט. כל היתר זה סאבטקסט, זה שפת גוף, זה מימיקות פנים. ואת הסדרות בקולנוע אומרים שהדמויות אף פעם לא אומרות את מה שמתכוונות בקולנוע. בטקסט עצמו. אחרת הסרט לא יעניין. אוקיי. אני אוהב אותך, אני לא אוהב אותך. זה כבר הסרט. אבל אם הוא... הסרט הוא על הסאבטקסט, זה כל העניין. לא חושבת את זה, אני הולכת לאמץ את העניין הזה, זה יפה. בסדר? למה אני אומרת את זה? כי יש פער בין הטקסט שלך לסאבטקסט שלך. בסדר?
אתה יכול להתכוון ללהגיד X, והצד השני יבין משהו אחר לגמרי. זה חשוב, טוב? אז חשדן, לך תבדוק אותי. אני מעודד אותך ללכת לבדוק. זה המידע כפי שאני יודע, זה מה שאני מכיר, לך תבדוק. ואם אתם מביאים לו רפרנס, אבל רפרנס לא משלכם, לא יועץ שאתם הבאתם, לא נחשב. בסדר? רפרנס חיצוני. לחלוטין. אולי אפילו שותף עסקי שלו, מישהו שהוא, כאילו, מישהו שהוא אם מכיר. אם זה רפרנס שהוא מטעמו, עוד יותר. גם אז הוא יגיד איך זה יכול להיות, מה קרה? זה חשדן, זה מישהו שהוא חשדן. אתה צריך רפרנס שהוא רפרנס אובייקטיבי, אם יש כזאת חיה בכלל, אוקיי? לנסות לשכנע חשדן לא יעזור לך, חבר'ה. זה פול גז בניוטרל, זה מעריך את המשא ומתן, וזה פוגע ביחסים. כי בשלב מסוים אתה אומר לו, הוא יגיד לך מה אני, אתה תגיד לו מה אני שקרן? הנה, פגיעה ביחסים. נכון. יש, הדברים האלה נעשים בקורטקס, ברמה תת-מודעית, כל ההחלטות האלה. ומחקרים הראו ששלושה ארבעה אלמנטים גורמים משכנעים. קודם כל זה אלמנט ויזואלי. אם הוא רואה ביד שהמוצר עובד, שלם, אם זה מוצר, אז אם הוא רואה את זה ביד, אז הוויזואליות היא מאוד חזקה. אלמנט שני שהוא אפילו יותר משמעותי, זה מה שמנסה להזכיר, אני אחדד את זה, זה פידבק מלקוח אחר, מלקוח מרוצה, ממשקיע אחר, זה הוא בדק, הבחור המפורסם בא, הוא בדק ואמר, אני רק מציג דברים באומרם, אם אתה מראה את זה ככתבה באינטרנט או משהו כזה, טיים מגזין בדקו ואמרו, יכול להיות שזה שטויות לגמרי מה שאמרו, אבל מישהו צד שלישי בא ואמר, אז זה מאוד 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 חזק. כל מה שירון מתאר אלו הטיות פסיכולוגיות, הטיית הסמכות, אוקיי? אבל תראו מה עשיתי כשנכנסתי לפה. אני לא יודעת אם אתם זוכרים, בתחילת המשעה אמרתי לכם, חבר'ה, עשיתי ככה, אבל אתם מוזמנים להגיד לי שמה שאני אומרת זה שטויות, אוקיי? אני established my position ממקום של למנף את הטיית פסיכולוגית, זאת אומרת, שוב, מספר הפעמים שיש אנשים שמספים אותם, זה קופצת בראש, כי זה טקטיקה נהדרת. ללכת בצוות למסע ומתן, טיפ, אוקיי? ולייחס לאחד השחקנים את המומחיות. תמיד. קבוע. עכשיו, אם הרגיש הזה גם נמנע מלדבר במקומות אחרים, מתי שהוא יפתח את הפה, אף אחד לא יתנגד אליו. הוא המומחה. הוא המומחה. אני מספר הפעמים שעשינו את זה, שלושה חודשים במילה יושב על שולחן, זה עזוב, הוא המומחה שקשור, שיהיה רלוונטי, הוא המומחה. אבל רק פימפמנו לצד השני שהוא מומחה, כשהוא פתח את הפה, אף אחד לא ירער ואף אחד לא יתנגד על מה שהוא אמר. למרות שבינינו יש מלא מומחים, בסדר? זה גם לא משנה איזה צד ממליץ, זה יכול להיות מהצד של הלקוח, עשו ניסויים וכל מיני... חברות למחירת נדלן וכאלה, שברגע שמישהו התקשר והסוכן היה לו ישר והסביר לו מה הוא צריך לקנות, המחירות היו X אחוז, וברגע שהנתה מזכירה ואמרה, אתה רוצה כזה, אני אפנה אותך ליוסי, הוא מומחה באזור הזה בדיוק כבר 15 שנה. כן. המחירות עלו. אז זה היה מוול סטריט, זה נקרא. אה? אז זה היה מוול סטריט. נכון. אוקיי? אז החשדן אני מביאה לו, אני מעודדת אתכם לא לנסות להשקיע את זמנכם ולנסות לשכנע אותו, כי יש לזה פוטנציאל הסלמה הרבה יותר מאשר פוטנציאל בדיוק, מאשר פוטנציאל פרודוקטיבי בהקשר הזה. הטיפולוגיה הבאה, אפשר לראות אותו פה, האדום, יש איזה שניים שנפגשתם במהלך הקריירה שלכם, זה המלא בעצמו. אוקיי, זו טיפולוגיית אישיות מאוד מאובחנת, אפשר לזהות אותה יפה מאוד. האנשים שמאוד חשוב להיות במרכז תשומת הלב, במרכז העניינים, אוקיי? הם ניזונים מפידבקים מהסביבה, אוקיי? זה משהו שהם צריכים, ואם אני מערער על הפוזיציה שלהם, מלבין פניהם ברבים, חבר'ה, הם מחכים, זה אלה שיחכו לכם בפינה, אוקיי? שתבינו, בכיתה, כשאני מזהה את המלאים בעצמם, אני, גם אם הם יגידו שטות, אני לא אלבין פניהם ברבים. אני אגיד לו, בוא תסביר לי, למה אתה? עוד פעם, כלי שאלת השאלות. בוא תסביר לי, למרות שבוא... כמו שהיא עשתה לך. שזאת הייתה השטות הגמורה ביותר. כן, איך הכל? הרי דיבור חמתם. מי שרוצה להגיד, כן, אין לי בעיה. אבל אני, שוב, אני לא נוטה לעשות את זה בפורומים את זה. אבל בשמחה גדולה. תבינו אם אתם קשובים לבחירת המילים שלהם. האם הוא מדבר שפת רבים או שפת יחיד? המלא בעצמו.